בילי פרנקל מצטרפת אלינו, והיא כבר יושבת לצידך. בוקר טוב, בילי. בוקר טוב. מה בפייך הבוקר? דווקא חדשות טובות. על פניו כן. חלקית. על פניו כן. אז באמת מדד מחירי הדיור שהתפרסם ביום שישי האחרון, שמלמד על ירידות מחירים של בעצם אחוז ושמונה עשיריות אחוז. כמעט שני אחוז, כמעט שני אחוזים, כן. ירידה שנתית. ששר האוצר ככה הכריז גם בשבוע שעבר מעל כנס שנערך בדרום. ואפשר לסמוך על הנתונים האלה? כי אנחנו יודעים איך אפשר לסלף, להוות נתונים. לא, הנתונים אכן מראים פה איזשהו, אפשר להגיד, הישג נכון לעכשיו של ירידות של 2%. אנחנו גם רואים הרי ירידות... זאת הפעם הראשונה שיש ירידה שנתית כזו? שנתית, לא ריבון כאן. הירידה הזאת, כן, היא מגיעה אחרי שנים שאנחנו מדברים על עליות של בממוצע 10%. אני מניחה שאפשר יהיה לנתח את הנתונים האלה ולהוסיף לכאן כמה אבלים, אבל נעשה את זה מיד. אנחנו נצרף את הנתונים האלה לזה, לנתונים שגם התפרסמו בשבוע שעבר, שלימדו על שובם של הרבה, של עליות בעצם במחירי דירות חדשות באוקטובר, שיש לסייג בכך שספטמבר היה חודש החגים, לפיכך הרבה עסקאות נדחו לאוקטובר, אבל אנחנו רואים איזו התרחשות בשוק כרגע, גם מהצד השני, ופה כאן המומחים יוכלו... אז רציתי כבר עם הנתונים האלה שאת מביאה לנו בילי, להתחיל לחגוג על, כמובן, על אורו של אחד האורחים שלנו, שהוא... בזמן מסביר לנו שזה לא יקרה, וזה אוהד דנוס, כמובן, לשעבר יו"ר לשכת השמיים, שלום אוהד. שלום, שלום. הוא לצדך אלי רוזנטל, מנכ"ל ארגון הקבלנים והבונים בתל אביב יפו, שלום לך, אדוני. הרשי לי רגע... לחגוג פה על מר דנוס לשנייה אחת. כן. טעית? טעית? לא. דרך אגב, אני חושב ש... זה לא מספיק טוב? אנחנו אמרנו על יותר אפילו. צריך להבין, מה שקרה שבסוף השנה שעברה, בסוף 2017, מדד מחירי הדירות הגיע לרמה הכי גבוהה שלו ever. הוא היה בערך ב-416. ואז בתחילת 2017 ירד לבסביבות 407. אגב, אם אתה בודק מתחילת השנה עד היום, אז זה היה דווקא עלייה של 0.2%. ומה שקרה זה שפשוט היה ברור ש... ככל שהשוק ידשדש, בנתונים זה יראה, העמקת ירידות מחירים. יגיד שר האוצר משה כחלון, אמרתם שהמחירים יעלו, הם לא עלו. עכשיו המחירים ירדו, אתם אומרים, זה היה ברור. בדיוק. בלעמתי, איך זה מתיישב? לא, אז אני כבר תקופה ארוכה אומר, ואני חושב שרואים את זה בכל הסקירות ובכל המדדים, שהשוק מדשדש. מה זה 0.2% בחודש שהיו בו 9 ימי עבודה, החצי הראשון של התקופה שנזכרה פה? אתה מסתכל על נתוני הדירות החדשות, אבל אגב. זה טוב, אם השוק מדשדש, זה טוב. לא, זה לא טוב. אני אגיד לך למה זה טוב. זה לא טוב. במקרה, הלכתי עם אשתי להסתכל על דירה, ואתה רואה ירידה, דירה שלפני, נגיד, 8 חודשים, 9 חודשים, הייתה ב-X, ירדה בלפחות 100,000 שקל, בסדר? 200,000 שקל. אז אתה מדבר על מקרה מאוד פרטני, אחד שאתה עד לו, אבל אני אומר לך שבאופן כללי, כשהשוק מדשדש זה לא טוב. כי שוק מדשדש זה אומר הקטנת היצעים, שוק מדשדש זה אומר שאנחנו נמצאים במצב עניינים שבו ההיצעים קטנים, ורבותיי, כמו הגירעון בתקציב המדינה, מי שישלם את הגירעון הזה בשוק הדיור, שעכשיו אנחנו נמצאים בו, זה הזוגות הצעירים בעוד כמה שנים. אז השוק פשוט עדיין על הגדר, בגלל זה זה מה שקורה? לא יודע לומר לך, בואי ניתן לך עוד נתון, נתון מאוד חשוב, מדד מחירי הדירות החדשות, 36.6% ממנו היו דירות במחיר למשתכן, וללא שינוי. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שאו הדירות שנמכרו בשוק החופשי התייקרו, או שעד שחתמו על החוזים, אותם זוכים, המחיר עלה להם. טוב, מר רוזנטל, אפשר להפיל גם אליכם קצת אחריות, במובן הזה שיש המון המון דיווחים, שמועות, גם, אתה יודע, אפילו השמצות, שאומרו, טוב, אתם עכשיו דופקים את המערכת. לא בא לכם לבנות. בכלל, משנת 2015, הקבלנים הפכו להיות שק החבטות של ממשלת ישראל. אתם תוקפים את הממשלה ועוד כך, לא, והוא תוקף אתכם. אני רק רוצה לטובתך ולטובת הצופים שלנו להסביר נתון אחד שיעשה את כל העבודה, אני חושב. אם אנחנו לוקחים דירה רגילה במדינת ישראל, ש97% מהקרקע שייכת למדינה, רשות מקרקעי ישראל, ואנחנו מנתחים ממה מורכב מחיר הדירה, אנחנו מגיעים למסקנה פשוטה של למעלה מ-60% ממחיר הדירה, זה נתון של הממשלה, זה קרקע, זה מיסים, זה אגרות. זאת אומרת, סך הכל הקבלנים הם גורם ייצור מאוד משמעותי במשק. הם קונים קרקע, מעבירים את התוכנית אחרי כמה שנים, ובעצם מוכרים את המוצר הסופי שנקרא דירה.
ואם אנחנו מנתחים באמת את העלויות שממה מורכב מחיר הדירה, אנחנו מגלים שמי שגרם לכל ה, הייתי אומר, הטלטלה הזאת בשוק הדיור בעשור האחרון, צריך לנתח את זה כבר מ-2008, זה לא מהיום, זה בעצם מדינת ישראל, היא לא יצרה. אבל טוענים נגדכם שאתם מחזיקים דירות בשבי, כבנות ערובה. אני לא מכיר קבלן אחד שיכול למכור דירה ולא רוצה למכור אותה. תבינו, מרגע שקבלן רוכש את הקרקע ועד לרגע שהוא מוסר את המפתחות, במקרה הטוב יכולים לעבור 5 שנים, שלא נדבר על 7 שנים. תראו מה קורה. רגע, לא הבטיחו שיצמצמו את הבירוקרטיה? אתם גם לא מורידים מחירים, זאת אומרת. יש, תראו, מה זה להוריד מחירים? ברגע שקבלן בונה על תזרים מסוים, מתחשב, מחשיב את כל ההוצאות שיש לו, יש עלויות כוח אדם גבוהות מאוד, יש עלויות בירוקרטיה. אתם יודעים כמה זמן לוקח לקבלן לקבל, אחרי שהוא סיים לבנות. רק טופס 4, טופס פשוט שמאפשר לו להכלס. הבירוקרטיה בהחלט דופקת את כל הבירוקרטיה הזו, זה עלויות מימון אדירות, שזה בעל חשבון, רוכש הדירה בסוף. ופתאום יש, שלא נדע איזה סגר, ופתאום יש איזה מבצע צבאי שאין לנו פועלים 3-4 חודשים. כל הדברים האלה באים בחשבון. וזה לא שסינים, אתה יודע, הציפו את... גם הסינים לא עומדים בנתב"ג ומחכים. למה זה לא קרה? הבטיחו לנו 10,000 עובדים סינים, בשיטות סיניות וחברות סיניות. הם נתקעו בדרך. כן, כן. נתקעו בדרך, אוקיי. שוב, המדינה מדברת גבוהה גבוהה, ובסופו של דבר מי שבונה את הדירות זה הקבלנים. וכשאין לך עם מי לשחק, אומרים לך אנחנו שותפים, אבל מתנהגים אחרת, והם מרחיקים... מה זה מתנהגים אחרת? זה היה ברמה של איומים הדדיים? לא, אבל אתה יודע, להרחיק משקיעים ב-8% מס רכישה ולהזהיר אנשים עם מיסוי דירה שלישית, אז הקבלן אומר לעצמו, רגע, רגע, מה, לאן אני רץ? לא הבנתי, אבל הקבלן לא יכול לעשות מרג'ין יותר קטן, זאת אומרת, להרוויח טיפה פחות ולכל הדירות שלו. בוודאי שכן, וזה מה שקורה במחיר למשתכן היום. אבל אתה לא יכול לצפות בכל... אתה יודע, האייטם הקודם שלכם היה על התעשיינים, גם תעשייה מסוימת, אם היא תדע שהממשלה הולכת לרסק את המחירים באותה תעשייה, הם יתחילו לייצר פחות, הם יתחילו לייצר את מה שחשוב. או לא יצאו בכלל. או לא יצאו בכלל, ויגידו, אין בעיה. כן, אין בעיה, אנחנו שם. צריך להבין עם מי משחקים. עוד נתון קטן שנבלה לנו פה בתוך הנתונים, מדד שכר דירה גם ממשיך להזדחל לו בינתיים למעלה. איזה כיף. להזדחל אחרי שהוא כבר... כשאין משקיעים, אז יש פחות דירות להשכרה, ואז בקיצור, אין פה אופטימיות סביבה 2% ירידה, אתם אומרים... אני עדיין לא ישן בשקט, עדיין אין ירידות מחירים. יפה, רבותיי, תודה רבה לכם, ובילי פרנקל, תודה גם לך, כמובן, על הנתונים האלה.